מדבר על כפר סבא, 6 ביולי 2023. מתי התחילה פעילותך הפוליטית? מתי הצטרפת למפא"י? למפא"י הצטרפתי כשהייתי, אני אגיד לך, בסביבות ה-18 למפא"י. הייתי בגרעין נחל, כן? והחברות בגרעין הייתה גם חברות במפא"י. לא מפלגת העבודה של אז, מפא"י של אז. כן, וכמו שאנשי הקיבוץ האחרים היו חברים במפא"י, גם אנשי ההכשרה, כן, או העתודה של הקיבוץ, כן, המחנה העבודה וכל מה שהיה שם בתקופה ההיא, אז בעצם כולם הפכו להיות מפא"יניקים, או לפחות רובם המלא הפך להיות מפא"יניקים. באיזה קיבוץ אגב היית? גבע. בגבע. הייתי בהכשרה בגבע, כן. אחר כך הלכנו לאימון המתקדם. הייתי צנחן. כן. יש לי תואר כבוד של הנשיא, על איזושהי פעולה שנעשתה שם, לא נרחיב יותר מדי. וזה שירותי הצבאי, היה דווקא די מעניין. ומתי הגעת לפעילות בסניף בכפר סבא? בסניף מפא"י בכפר סבא? אני לא זוכר בדיוק את הסיטואציה, אבל אני חושב שאחרי שגמרתי את הקיבוץ, מה שנקרא, כן, נמשכתי לפעילות הפוליטית, כן, פחות או יותר, ונכנסתי לסניף מפלגת העבודה. אז היה משהו במחצית הראשונה של שנות ה-60. כן, זה היה גם רפי. עוד לפני רפי. עוד לפני רפי, כן. עוד לפני רפי. לפני רפי. אני יודע שזה היה לפני רפי. כן. לכן אני אומר, מחצית ראשונה של שנות ה-60. כן. לפני שניכנס לשאלות פרטניות, אם אתה יכול ככה במבט על לזכור את הפעילות הפוליטית שלך בכפר סבא. הבמה לרשותך. תראה, הייתה לי פעילות ענפה, כן, בעיקר בתחום תנועות הנוער, כן? זה לא היה רק השומר הצעיר והנוער העובד, אלא הייתה גם תנועה של דתיים, שבה לא טיפלתי, אבל בכל אופן, תקציבים ודברים כאלה, ידענו לחלק באופן פחות או יותר שוויוני בין... זה כשהיית חבר מועצה? כשהייתי חבר מועצה. מתי נבחרת למועצה? מתי נבחרתי? אני חושב שבשנת 64. 64? כן. לא, הבחירות היו ב-65. אז 65. אבל מטעם רפי נכנסת. מטעם רפי נכנסת. אתה נכנסת בבחירות ב-65? כן. כשסורקיס היה מועמד לראש העיר. נכון. שהפסיד את גלר החליף אותו. אז אתה היית אחד מהחבורה של רפי. נכון. מי עוד היה איתך ברשימה הזאת? סורקיס? אריאל קרן. אריאל קרן? גם היה רפי? כן, אריאל קרן היה רפי. כן. ואני לא זוכר מי עוד היה שם. אז אתה בעצם היית מטעם רפי במועצה. אחרי זה כשהיה איחוד והקמת מפלגת העבודה? אז התמזגתי עם כולם באותו אזור, באותו נושא. מתי נעשית סגן ראש עיר? וואלה. היית סגן של גלר, נכון? הייתי סגן של... לא הייתי סגן של גלר. הייתי סגן... אני כבר לא זוכר מי היה שם. אחרי גלר היה ועד. אז אני הייתי סגן של ועד. זה לא היה. גלר לא היית. גלר לא הייתי. הייתי חבר מועצה. ואז טיפלת בנוער וצעירים. טיפלתי בנוער וצעירים, וגם במידה רבה בנושאי תחבורה. היה לך את תיק התחבורה. היה לי את תיק התחבורה. אלה שני הנושאים שטיפלת. כן. ועד מתי היית במועצה? הייתי עד
חבר מועצה עד הקדנציה לפני האחרונה, עד הקדנציה של רפי סער. זה עד לפני 6 שנים. כן. מי היו הפעילים המרכזיים בכפר סבא בסניף מפא"י בשנות ה-60? מי היו האנשים המרכזיים? סורקיס, גלר? סורקיס, גלר, אלמוג, מיקה אלמוג, שהיה גם יושב ראש השלטון המקומי. המנכ"ל, הוא לא היה... היה מנכ"ל בשכר, נכון? סורקיס היה יושב ראש. סורקיס היה יושב ראש, והוא היה המנכ"ל. זאת אומרת, איש הביצוע. כן, ומי עוד היה? זה לא היה בכפר סבא. לא, אני מדבר בכפר סבא, מי עוד היה בסניף. שרוני, היה פעיל. שרוני מפעל המים. כן, אני יודע ששרוני, לא זוכר אם הוא היה פעיל, לא חושב. ובורנשטיין? כן, בורנשטיין. לא, גם בורנשטיין כבר לא היה פעיל. בשנות ה-60 גם בורנשטיין כבר לא היה? אני חושב שלא, אני חושב שכבר לא. אז מי היו הפעילים בשנות ה-60? היה גלר, היה סורקיס. תשמע, אני פשוט לא זוכר אותם, אני לא... ומי אחר כך היו הפעילים? בשנות ה-70? בשנות ה-70 כבר היו חבר'ה צעירים יותר, כן, שנכנסו וגם היו יותר חברי מועצה. אני לא זוכר את הדמויות, אני צריך לעיין בארכיונים כדי לברר מי הם וכו'. כן, אבל סך הכל השלטון היה בידי מפא"י, כן, אפילו אצל בלד, כן, היה עוד שלטון חזק שמפא"י היה הטמיע את החותם שלו. כן, אני מדבר על שנות ה-60 עדיין, אני רוצה להבין, כי שם גם היה פילוג, אבל עוד לפני כן, מה היה מעמדו של ספיר בסניף? תראה, ספיר לא הגיע לסניף, כן, בדרך כלל, כן, בנו, חוג'ו, עמוס, כבר התחיל, כן להופיע בסניף, כן, עמוס היה בא לישיבות בכפר סבא? היה בא, כן, היה, ולא בהכרח לישיבות פוליטיות, בא לישיבות של נושאים, כן, וספיר בעצמו, הוא היה, אני לא זוכר שהיה מגיע לישיבות שותפות, אבל היה לו מעמד מאוד חזק. מספיק שהיה יושב בקהל, כן, היה כבר איזשהו נושאים שהוא בעצם בנוכחות שלו, אפילו לא לדבר, כבר קיבלו את דעתו. אתה אומר שספיר היה הקול הקובע בסניף בו? כן, היה קול קובע מאוד בסניף, כן. היה מי שיצא נגדו? אתה זוכר? אתה לא זוכר את זה. לא, הייתה הרמוניה. הייתה הרמוניה בסניף? כן. הייתה הרמוניה? בתקופת ספיר, כן, בהחלט כן. תראה. זה בהתקמה. הייתה הרמוניה, אבל בכל אופן ב-65 נפסקה הרמוניה. בסדר, אוקיי, התפלגו, רפי התפלג. מה? התפלגה רפי ממפלגת העבודה, נכון? כן. טוב, אז זה כבר היו מפלגות שונות. אז לא, אז אני אומר, היה סך הכל תראה, הייתה קבוצה שהלכה נגד ספיר בסניף. הלכה נגד ספיר בסניף, נכון, כן. נכון, כן. אתה שומע אותו? ודאי שאני שומע. הלכה נגד ספיר, עוד הפעם. אנחנו מדברים על נגד שלא בטוח שהוא היה כל כך נגד. היו גם הבנות. אני יודע גם בתוך המועצה על פעולות משותפות שנעשו על ידי ספיר ועל ידי סורקיס. בפילוג? בעת שהיה הפילוג? אחרי הפילוג. אחרי הפילוג. לא, אני אומר הפילוג. אחרי הפילוג. מה היו היחסים בין ספיר וסורקיס? אני הבנתי ששם לא הייתה אהבה גדולה. לא הייתה אהבה גדולה, אבל הייתה תמימות דעים בקשר לפעולות מוניציפליות, בדרך כלל, כן. בטח, כי ספיר עזר לסורקיס בלי סוף, אז מה הפעילות? נכון, כן, נכון. ספיר עזר לכפר סבא, בעיקר, או
בוא נגיד, למפלגת העבודה בכפר סבא, דרך המעמד הממשלתי שלו. היה לו כל מיני העדפות של זה וזה וזה. אבל ספיר בעצמו, כן, היה איש די פתוח לקבלת קהל. אני זוכר כילד, כן, סניף בנק הפועלים היה ברחוב ויצמן, קופת מלווה וחיסכון. קופת מלווה וחיסכון, נכון. אם תיקח איך שזה היה ממול. בית המשנייה, קומה שנייה למעלה. כן, נכון. יפה. אמא שלי הייתה סגנית של מפא"י, בערך, כן. יום אחד היא תופסת אותי ביד, והיא אומרת בוא. היא לא היה בבית, היא לא רצה להשאיר אותי לבד בבית, לקחת אותי ביד, הופ, הולכת, לאן אני שואל, לאן הולכים לספיר? הולכים לספיר, איפה שהיה בנק הפועלים. לא, איפה שהייתה קופת מלווה. קופת מלווה, נכון. בקומה השנייה שהיה עיתון דבר. נכון. ואנגל יש גם חשיבות בעצמו, כן, אבל הזכרת את הדבר. היא לוקחת אותי ביד, והולכים לאן הולכים לספיר, הולכת לספיר, היא באה לספיר, דופקת בדלת, הוא מקבל אותה מיד, לא קבלת קהל, לא שום דבר, והיא אומרת לו תשמע ספיר, זה וזה וזה צריך את זה וזה וזה, צריך ככה, והולכת, לוקחת אותי חזרה והולכת. אז היחסים היו מאוד אינטימיים, מאוד, איך אני אגיד לך, מאוד גם חברותיים, כן, לא הייתה איזה מין תחרות על לפחות אני לא ראיתי אותה, על עמדות וכולי, חוץ מאשר אצל סורקיס, אחרי זה וגלר כמובן היה מתחרה, אבל היו ראשי עיר טובים. אז הוא לא קרא לו ספיר, אלא קרא לו, כשהיית ילד היא קרא לו קוזלובסקי. ספיר קום העיר, הייתה אומרת עוד ביידיש, ספיר קום העיר, קום העיר, בוא, כן, ככה אני הבנתי, אני לא יודעת לדבר רגיש. המאבק בין רפי לבין מפא"י, כן, היה בעצם הגורם שפרק את יצר גם חוסר הומוגניות בסניף כולו, כן, ובקהילה כולה. התחילו לראות שיש גם זרמים אחרים. זהו, כן, אז מבחינה זאת, איך אני אגיד לך, למשל הדתיים נכנסו חזק לסניף, לא לסניף, אלא למועצה. רגע, אני רוצה להגיד, אז בעצם עד 65, עד הפילוג עם רפי, בסך הכל אתה אומר שהסניף היה הרמוני, לא היו קבוצות, לא היו... נכון, תראה, אולי... עד 65 לא זכור לך, בשנים, התקופה שהייתה לפני 65, שהיו איזה מאבקים פנימיים בתוך הסניף. נכון. נכון. וכשהתחיל המאבקים ב-65, מי נגד מי שם היו? אם אתה מדבר על המאבקים בין רפי לבין מפא"י, כן, אז הדמויות, אני הייתי ברפי, אז הלכתי עם רפי, אריאל קרן הלך איתנו, כן, סורקיס כמובן, מיקה אלמוג, וכל משפחת אברוצקי כמובן איתה. גם ממי הלך איתכם? כן, גם ממי הלך איתנו. ואלה הדמויות שאני זוכר, כן, הייתה לרשימת רפי הצלחה לא כל כך נוראית, זאת אומרת, הייתה הצלחה יפה, כן, הייתה... ומי הלך בצד השני? גלר ואנשיו, כן. ומי עוד היה עם גלר? אני בטוח שספיר היה, כן, אבל הוא השפיע, כן, הוא לא... ספיר ו... ספיר תמך, בוודאי. אז בעצם התמיכה של ספיר יכול להיות שהביאה את הניצחון של גלר. יכול להיות, כן, יכול להיות. תראה... הוותיקים הלכו עם גלר. הוותיקים הלכו עם גלר. עד היום, הוותיקים הולכים עם מי שמכירים אותו.
אבל את סורקיס הם הכירו, סורקיס היה מהוותיקים. אבל סורקיס... שהצעירים, רק רגע, הצעירים הלכו עם סורקיס המבוגר, ולא המבוגרים הלכו עם גלר הצעיר. שימו לב, תראה, יש פה כאילו פרדוקס. תראה, סורקיס היה, איך אני אגיד לך, איש עם אוריינטציה של קרבה לצעירים, דרך אגב. אני חושב שהוא היה מקרב אליו כל מיני קבוצות וחוגים של צעירים, וכדי לשמור על הקשר איתם. אני חושב וזה עמד לו בימי הבחירות, כן, כמובן. אז סורקיס ידע לעשות את זה, כן. אני יודע שגם גלר ידע לעשות את זה, אחרי שעשה הרבה יותר, כשהיה כבר, אחרי שהוא נבחר לראשות העיר. הוא היה מאוד מאוד מופיע בחוגי צעירים וכל מיני דברים כאלה. זהו, אבל... אז המבוגרים, כי למשל, בורנשטיין ושרוני, כל החבורה הזאת היא תמכה בגלר, אני יודע, גם אבא שלי תמך בגלר, בטח גם ההורים שלך תמכו בגלר, אני לא יודע. אבל הם ההורים שלך, כי אתה היית בפנים, אבל החבר'ה המבוגרים תמכו בגלר. נכון, נכון, עובדה שהוא נבחר. הם היו המסד של מפא"י, כן, וחוט השדרה של גלר בעירייה. תגיד לי, זה היה מאבק מכוער? אני קראתי את הפרוטוקול של מה זכור לך, של הפרידה של סורקיס מראשות העיר, פרוטוקול של המועצה, ששם הוא מקטר, מתלונן על ההתנהגות כלפיו. אתה זוכר משהו שמפא"י הפעילה מנגנון, הפעילו את אותי העירייה, לא יודע, אתה זוכר משהו מהמאבק הזה? לא. המאבק שהיה סורקיס וגלר, אפשר להגדיר אותו בסופו של דבר כמאבק בין צעירים וותיקים? לא, לפי דעתי לא. גם הצעירים, אני הייתי בצעירים, כן? הצעירים על אותו גיל היו כאלה שהתפלגו בין, הלכו לגלר ויש כאלה שהלכו לסורקיס. צעירים, כן, לסורקיס, הבחירות של סורקיס, שהוא בא במפסיד, כן? אז היו מאוד השפעות של צעירים, אבל לא סליחה שאני אומר את זה, לא מכפר סבא הישנה, אלא מכפר סבא החדשה יותר. אנשי, למשל, אני אגיד לך, אנשי שיכון עלייה, כן, אם תסתכל בפרוטוקולים של אז, תראה שאנשי שיכון עלייה נתנו לסורקיס הרבה יותר קולות מאשר יחסית במרכז העיר. ולא בגלל, וזה בגלל רק הקרבה שהוא ידע ליצור איתם קשרים. אז מי מהצעירים הלך עם גלר? איציק ולד היה מהצעירים? אני חושב שכן. אני חושב שאיציק ולד הלך עם גלר, כן, וזה, לא זוכר בדיוק. בסופו של דבר אריאל נדמה לי היה סגן של גלר, או שאריאל לא היה? אריאל היה סגן ראש העיר, כן, אצל גלר, כן, גם אצל גלר. תגידי, איפה הייתה מועצת הפועלים בכל המאבק הזה? בלפר? בלפר הלך עם השלטון. במועצת הפועלים?
כן, אז כולם היו מצביעים בעד, וזה הכל. לא היו קולות נגד, לא היה, זה היה, אתה אומר, זה היה הרמוני הסניף. הסניף היה הרמוני, ואם היה סטיות זה היה מאוד לא רגיל. אני גם מעריך, כן, שהרבה פעמים ישיבות המועצה היו בסך הכל כיסוי לישיבות אחרות שהיו כבר ישיבות המועצה אתה מתכוון בסניף המפלגה. בדיוק, בוא נבדיל. דיברתי על סניף המפלגה, לא על סניף המפלגה. אני מדבר על ההחלטות בסניף המפלגה, לא במועצה. בדיוק, במועצה. דיברת על המועצה. כן, אני דיברתי על המועצה. מה שאמרת שראש העיר בא ואמר, בזה נסגר הסיפור. נכון, וגם בסניף המפלגה, בסניף המפלגה כמעט אותו דבר. לא היה שינויים גדולים. זאת אומרת, היה סניף הרמוני. כן, היה סניף הרמוני, כן. אבל תראה, אמירם. מי היו האנשים החזקים בסניף? מי היו האנשים החזקים? אתה היית מהחזקים? אני הייתי... לא, הצעירים, כשאני הייתי בגילי צעיר, אז לא הייתה השפעה גדולה על הצעירים, כן, היית בא לבקש משהו אולי במקרה הטוב, אבל לא הייתה השפעה גדולה של צעירים, הייתה השפעה של משפחת אברוצקי לדורותיה, אלמוג, גורם חזק מאוד, במפלגה, והיות וגם בשלטון המקומי, בגלל שמיקה אלמוג היה לא יושב ראש השלטון, היה המנכ"ל, המנכ"ל שהוא בעצם היה העובד הראשי שם, כן. עמי היה לו השפעה בגלל הכדורגל, הפועל כפר סבא, הייתה לו השפעה גדולה מאוד לעמי, כן, ואנשים לא השפיעו, אבל זהו, כן, זה היה... איפה הייתה מועצת הפועלים? ובכל הסיפור הזה, עם בלפר? תראה, אני לא זוכר שהייתה איזו התערבות יוצאת דופן או משהו מצד מועצת הפועלים. מועצת הפועלים, כן, ניהל אותו בלפר, ולפניו אני לא זוכר מי זה היה בכלל. שוויצר, לא יודע, בלפר. בלפר, כן, לא... היה בדרך כלל שיתוף פעולה מלא בין בלפר לבין גלר, מלא. הם היו, אפשר להגיד שהם היו צמד? הם היו צמד, כן, כאשר השולט בו הוא גלר ולא בלפר. אבל הם עבדו... הם עבדו בסדר, כן. אז אתה אומר שזה שהם היו צמד, יכול להיות שזה חלק מסוד הכוח של המפלגה בכפר סבא? כן, בהחלט, כן, בוודאי. זאת אומרת, מה זאת אומרת, שיתוף הפעולה בין גלר לבלפר? כן. הוא היה גורם מרכזי? כן. והעוצמה של מפלגת העבודה. נכון, בדיוק, נכון. אתה יכול לתת דוגמאות להסביר את הדברים האלה? תראה, אין לי כרגע מה להסביר, כן, נקודה הזאת או נקודה אחרת. אני יודע, כן, שהיו גם, כשהיו גם חילוקי דעות, הם היו נפתרים בצד על ידי גלר ובלפר, כן, בסך הכל. אם היית רואה אותם מסתדדים שניהם ועם מישהו שלישי, היית יודע שיש איזו מחלוקת, צריכים לעשות משהו. אבל אין לי דוגמאות, שמע, זה 80 שנה. אבל לא, ההסבר הזה אומר, זאת אומרת, הייתה חשיבות גדולה לדיבור הטוב בין שניהם. הייתה חשיבות, הדיבור הטוב היה בעיקר כשגלר בנוכחות שלו ובהשפעה שלו, הוראה לבלפר מה לעשות ומה לא לעשות. אני לא אומר את זה לכל נושא, אבל בסך הכל, לגלר הייתה השפעה גדולה גם בתוך מועצת הפועלים. זאת אומרת, אני אומר כך, בלפר לא ניסה לקרוא תיגר על גלר. נכון, נכון. מה שאתה אומר, בסך הכל, זה מסביר את הכוח של המפלגה בכפר סבא. נכון, נכון. אתה אומר, אני אומר שגם לא... הם ידעו
ידעו לעבוד שני החבר'ה האלה. ידעו לעבוד החבר'ה האלה, כן, היה להם גם גיבוי טוב מאחרים, מאנשים אחרים במועצה, היה גיבוי טוב, והם ידעו לעבוד, וידעו להפיק תועלת גם מהעמדה שלהם. התועלת, אתה מתכוון לא תועלת אישית. לא תועלת אישית, תועלת ציבורית, כן. כי מישהו עוד יכול. לא, שלא, באופן מפורש אין לי שום טענה על משהו אישי, זאת אומרת על איזושהי פעולה אישית שמישהו עשה לטובתו, יכול להיות שזה קרה, אני לא יודע. אתה אומר שגם לא היו יריבים מאגפים שונים. נכון, בדרך כלל לא היו יריבים, כן, תראה, אני מניח שיש מחלקות שנפטרו בדרכים כאלה ואחרות, בחדרי חדרים, אבל אני לא יודע עליהם, זה לא יצא החוצה. זה חלק מהיכולת לעבוד. נכון. מה שאני אומר, הם ידעו לעבוד המפאי מישהו. ידעו לעבוד, בהחלט. עד שהם הפסידו את השלטון. תראה, בסך הכל, כשאתה מסתכל על התמונה כולה, אז כמובן שיש מפלגה שהיא שולטת במדינה, כן? אז השליחים שלה שולטים גם בסניפים הקטנים. בדרך כלל. העניין הזה שכל אחד ידע את מקומו, זה מאוד חשוב, כי אתה באת ואמרת, גלר ידע, או שבוא נאמר, בלפר ידע את מקומו, זאת אומרת, לא היה ניסיון לערער על המעמד של גלר. נכון. זה מה שאני אומר. כן, נכון. זאת אומרת, בלפר לא חשב שהוא צריך להחליף את גלר. נכון, כן. הוא קיבל את המהות של... כן. יכול להיות שהיה לו גם עמדות עצמאיות בתחום מועצת הפועלים, פה ושם, כי אני לא יודע, אבל בדרך כלל הייתה הומוגניות, היו גם ישיבות מוקדמות ושיחות מוקדמות, לפני הישיבות הרשמיות, ששם נתבשלו הדברים ויצאו אחר כך לאור כמין הסכמה כללית. נכון. שזה חיזק את השלטון של מפא"י בכפר סבא. נכון, בהחלט. כן. בלפר בשלב מסוים עוזב, אחרי שהוא עוזב מגיע נפתלי להיות מזכיר מועצת הפועלים. יש ירידה במעמד של מועצת הפועלים בתקופה הזאת ואחרי בלפר, בהשפעה שלה? קיימת, והייתה פעילה בתחומים של המינימליים, כן, אבל לא יצאה, לא הורגשה בעיר, כן, כאיזה מין גורם משפיע לכאן או לכאן. אז חלה נסיגה במעמדה של מועצת הפועלים. נכון, כן, בסדר. אגב, נפתלי הוא בתקופה של ור, היו איזה קשרים ביניהם, היה איזה... ידוע לך איזה, אתה אומר שבלפר היה, גלר ובלפר היו מעין צמד, כן, נכון. ידוע לך משהו על ולד מול נפתלי, היה איזה... לא, אני לא יודע על איזשהו ברית או משהו כזה ביניהם. אוקיי, זאת אומרת, מועצת הפועלים הפכה להיות גוף פחות נחשב, להיות הנסיגה של מועצת הפועלים, יכול להיות שזה פגע גם במעמדה של המפלגה בכפר סבא. אני לא יודע, לא יכול להעריך את זה, אני גם לא זוכר שהייתי איזה פעיל באופן מיוחד בשורות של המפלגה דאז, אבל לא יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. תגיד לי, מדברים על הסניף, איזה מין החלטות קיבל סניף המפלגה פה, במה דנו פה בסניף המפלגה בכפר סבא?
ומה דנו, מה היה פה סניף, היה פה מה, הייתה פה פעילות, היה בית מפלגה, מה זה, מוסד לתפארת. לא הייתה, מבחינתי, לא הייתה, הפעילות הייתה חברתית, ולא איזושהי פעילות של מעשה מסוים, כן, לא הייתה פעילות פוליטית? יכול להיות, בוודאי שהייתה פעילות פוליטית פה ושם, אבל מבחינתי, שאני כחבר סניף, הפעילות הייתה פעילות עניינית, של נוער העובד. הלכנו ב1 במאי, עשינו את מה שצריך, לא הייתה התארגנות פוליטית לצורך שינוי מטרות או משהו כזה. זאת אומרת, בסניף פה לא דנו איך צריכה להיות הפעילות בקרב הצעירים, או מה צריך לעשות בקרב, הנה, תחום שלך, האם בסניף המפלגה היו דיונים או החלטות איך צריך לפעול בקרב צעירים ונוער? היו, אני לא עסקתי בנושא הזה, אבל בהחלט היו ישיבות או דיונים כדי לייצב את מעמד הצעירים בסניף לעתיד לבוא. הצעירים בסניף? כן. אבל לא הצעירים בכפר סבא? לא כל הצעירים בכפר סבא, בוודאי שלא. לא, זה פעילות לגבי הצעירים בסניף, מה לעשות, איך לקרב אותם לסניף, וזה אתה מתכוון. כן. באחד המערכות הבחירות, זה היה ב-93, דני אלדר גבר על בפריימריז בסניף. מה קרה שם? מה היה שם? דני אלדר שכן שלי פה, כן, ואני גם תמכתי בו בבחירות שלו, כן, אבל דני אלדר... קרא תיגר על ולד. נכון, הוא קרא תיגר על ולד, אבל היה לו תמיכה טובה, כן, והוא הגיע להישג, אבל כמובן לא התממש רצונו. אז מה קרה? מה פתאום עשו פריימריז חדש? למה שינו את למה עשו פריימריז חדש? הרי מה שקרה, דני אלדר זכה, ואז עשו שוב פריימריז נוסף בכפר סבא. למה עשו פריימריז נוסף? מה קרה? תאמין לי שאני לא זוכר למה עשו פריימריז חדש, כן, אבל עשו פריימריז כדי שדני אלדר לא יהיה, כן. זה הכל. כן. אז יש כאלה שרצו את דני, יש כאלה שלא רצו את דני, כן, אני קראתי בעיתונות, אני גם זוכר שהיה שם, בעיתונות שהייתה באותה תקופה, אני זוכר את זה, שוולד ניהל נגדך מלחמת בחירות מאוד נגדך. שהוא פרסם כרוז, כן, הכרוז עצמו, כן, הוא פורסם ערב הבחירות, ממש ערב הבחירות. הפעולה האחרונה שהממשלה מרשה לעשות את תעמולת הבחירות, זה היה הכרוז הזה. כן, ומה הוא טען בכרוז? הוא טען שזה פגע, תראה, העובדה שהוא פרסם כרוז, כן, שבו כתוב שכאילו קושר את הפוליטיקה למותו של בנו, כן, שכולנו מצטערים באמת על מותו, והוא לא עשה שום דבר רע, הבן בעצמו, כן, אבל הפעולה הזאת הייתה פעולה שהביאה לבחירתו בראשות העיר. זה הכל. זה פגע בך. מאוד, כן. רגע, זה היה בסיבוב השני? בסיבוב הראשון. בסיבוב השני. למה שאתם מתמודד? שני. בסיבוב הראשון התמודד גם אגמי. היית אתה והוא ואגמי. מי זה אגמי? חג'מי. חג'מי. חג'מי, אגמי, הוא קרא לעצמו אגמי, חג'מי. הוא היה השלישי, כי הרי הגעתם שניכם בסיבוב השני. אז זה היה ערב הבחירות של הסיבוב השני. כן. וזה מה שגרם לכך שהוא ייבחר. נכון. הכרוז שהוא ציין. נכון. הכרוז הופץ בכל רחבי העיר. בלילה, כן.
בבוקר כבר ידענו שזה דבר הרסני, שהוא יכול מאוד מאוד להשפיע. אגב, הוא התנצל אחר כך? לא. כי אתה אגב היית ברשימה יותר גדולה ממנו בבחירות שנערכו ב-98, לך היה הישג יותר גדול לרשימה שאתה עמדת בראשה. נכון, נכון. ואחרי זה כיהנת כסגן שלו? לא. אז לא כיהנת. אחרי זה לא. אחרי הקרוז לא. אז במישהו מהרשימה שלך כיהן כסגן שלו? הנה. הרי אתה ברשימה שלו. כן, שלו. שלו. והיית בקואליציה או שלא היית בקואליציה? באופן פורמלי לא הייתי בקואליציה, כן, אבל לא התנהגתי בצורה של נגד פעולות כאלה ואחרות שהיו לדעתי לפחות עולמות את העירייה. זאת אומרת, שיתפתי פעולה עם דברים ראויים. תגיד לי, נחזור לאמא, זאת אומרת שאמא שלך פעילה במפא"י ובמועצת הפועלות, אז היא עסקה בכל מיני פעילות של עזרה לאנשים, ציבורים שונים, זאת אומרת, בדרך פעולה שלה היא הצליחה לעשות את זה, בגלל הקרבה שלה להנהגה המקומית. נכון, כן. נכון, אני גם לא רואה בזה פסול, כן, להפך. גם אני לא רואה בזה פסול, זאת הייתה דרך פעולה, כן, זאת הייתה שיטה כפר סבאים. זה היה מין מנגנון של עזרה הדדית, בוא נקרא לזה ככה. העזרה הדדית הזאת, ששכן או חבר או מישהו שמנצל את הקרבה שיש לו לאיש מפתח ונותן לו עבודה, זה רוח הדברים הייתה. ככה עבדו. ככה עבדו. אנשים שהיו צריכים איזה עזרה, ויכול להיות גם מישהו מגאולים או מקפלן או איפה שלא יהיה, או איזה גידרת עובד בציון, באה לאמא שלך ואמרה יש לי כך וכך בבעיה או שהיא שמעה, אז אמא שלך הודות לקרבה שלך, הקרבה האינטימית הזאת, היא פעלה לטובת העניין. נכון, כן. זה מה שנקרא שיטת כפר סבא, זה בסדר. נכון, זה בסדר, כן, אולי זה גם נהוג במקומות אחרים, אני לא יודע, אבל שיטת כפר סבא עבדה. כן. לא, אין. תראה, זה תקופה אחרת, הכל היה יותר פתוח, מבחינה חברתית, היה פחות אנשים, היו, העולים החדשים למשל, זה לא חטיבה שנטמעה בתוך המפלגה ויכול לומר, כן, לא נטמעה במושבה בוודאי, כן, רק לימים, שכונת עלייה למשל היום היא מכריעה בחירות מוניציפליות כמובן, היא מכריעה בחירות, אבל זה לא היה בהתחלה, בהתחלה שכונת עלייה הייתה יסמינית של איש אחד, והוא ראש העיר. בשכונת עלייה היא שכונת מפתח דרך. אז אתה אומר, אמא שלך עזרה, מה שנקרא לציבורים, קבוצות, אנשים. כן, נכון, כן. אמא שלי לא אמרה לאנשים תצביע זה או זה או זה, כן, זה אני יודע שהיא לא עשתה. אבל בדיוק, לא היה צריך להגיד, בגלל שמי שהבין שנניח הוא קיבל חבילת מזון, נניח לרגע אחד, כן, הוא חייב את המזון לא לאמא שלי, אלא למפלגה מסוימת. תשמע, אני... ודרך אגב, זה גם לא פסול, זה מותר. אני לא נתתי אליך, אני רק רציתי שנבין איך שאנשים ידעו, ואני אומר, ידעו במובן החיובי, איך הדברים ידעו, כי את כמו אמא שלך.
היו עוד אנשים לא מעטים בכפר סבא, שהיה להם את הגישה כדי לעזור לאחרים. נכון, כן. גם ישראל מילו עזר להרבה אנשים. אין לי שום טענה. אני אומר את שאנשים יבינו איך הדברים עבדו פה, כי באמת היו פה מעשים, היו פה יחסים אינטימיים, זה לא קיים היום. אנשים היו יכולים לבוא ולדפוק על הדלת של גלר ולהיכנס לדלת. נכון. לא הייתה בעיה. נכון. וגם אליך לא הייתה בעיה. נכון. היום רוצים פגישה עם ראש העיר, זה לוקח מגלר, מה דופקים בדלת? תראה, גלר היה לוקח, נוהג לה מדי פעם, נזמן אליו ללשכה אנשי ציבור. יום אחד, הוא היה עושה את זה ביום שישי בין השמשות, שכבר כמעט הייתה נכנסת שבת. הוא בלשכתו, והמזומן בעצמו, 3 או 2 אנשים, מקסימום. טוב, יום אחד גלר הזמין את זה לשיחה, ותוך כדי השיחה מצלצל הטלפון, והוא עונה לטלפון, והוא אומר, הוא שומע את השיחה, וגם אני שומע את השיחה בעצם, ומסתבר שמישהו נגמר לו הגז, יום שישי בין השמשות, נגמר לו הגז. הוא מצלצל לגלר. כן. ומה גלר אומר? גלר, לא היה לו אוטו, כן? הוא גם לא נהג, לא ידע לנהוג, אבל באותו יום לא היה לו אוטו. הוא אומר, אמירם, לי היה קטנוע, וספה, כן, זה הרכב שהיה לי. אמירם, תיסע לנווה ימין, הוא אומר לי, תיסע לנווה ימין, יש שם במקום מסוים, מישהו שהוא מחלק גז, או הוא מתעסק עם מחלק גז, ותחזיר אותו, תחזיר אותו, תיקח את המכל, יחזיר אותו לבית שלו, והוא יחבר אותו לבד. זהו. אני נוסע לווספה שלי, עם החבית מיכל בין המושב לבין העתידון, ונוסע, והוא חוזר, וגלר לא מחכה כבר הנוסע הזה, אבל אחר כך הוא צלצל, ואמר, יפה, תודה רבה. זה היה דבר שהשאיר עליי רושם אדיר. איזה מין ראש עיר היה? תראה, היה, איך אני אגיד לך, ראש עיר טוב ופתוח לתושבים, כן, יחד עם זה היה לו גם כל מיני, איך אני אגיד לך, שיגעונות הייתי אומר. מה זה שיגעונות? שיגעונות זה אני אומר את זה לחיוב, כן, שיגעונות של נושא החינוך, כן, הדבקות שלו בנושא החינוך הייתה אדירה, כן. נכון. היה לו חזון איך כפר סבא צריכה להיות? תראה, אני לא יכול, אני יכול להגיד לך שהוא מאוד אהב את כפר סבא, וגם התושבים בסך הכל אהבו אותו. ומזה איך תראה כפר סבא אני לא יכול. אני אספר הסיפור על גלר, איך באתי שייכנס פה, אספר הסיפור על גלר. אחי היה חבר ראש המקרא. כן. והם עברו לכפר סבא וקנו דירה מול הגן של ליד בית ספר אוסישקין. כן. ובאו לרשום את הילד בגן, ואמרו, אין מקום בגן, גן יותר ארוך, שהם גרו ממש מול הגן. סבא שלי בא לגלר, דפק לו על הדלת ונכנס, ואמר לו, תשמע, אני צריך לסדר. אמר גלר לאבא שלי, תשמע, אמר לו, בן ציון, אנחנו לא בקטריאלסקי. קטריאלסקי
שלום עליכם. אז אבא שלי אמר תודה רבה, והלך הביתה. נכנס, כן, אבא שלי היה מהפעילים האלה, מהמפאים. אחרי שעה יש צלצול בדלת, בבית, הגיע גלר עם מנהל שלו, צלצל בדלת, ואמר, בן ציון, מצאנו מקום בגן. טוב. האינטימיות של כפר סבא. כן, נכון, יפה מאוד. סיפור יפה מאוד. זה ועל הרקע של בלון הגז, כן, ביום שישי ב-4 או ב-5, אני לא זוכר מתי זה היה שם בדיוק, זה... הוא תפס שיש לו עסק פוליטית, הוא לא... יש לו מישהו שהוא מפאיניק שרוף, ומה אתה משגע אותו. בסדר. רגע, עכשיו אני שואל כילד, מה הייתה בשבילכם בריכת סקורחוב? הייתם, אתה יכול לספר? שם, כן, שם למדנו לשחות. כן, זהו. היינו הולכים לבריכה, מתפשטים, לעתים קרובות גם עירומים, ושם למדנו איכשהו ככה לשכשך במים, ואחר כך כשהתפתחו הבריכות, אז היה גם אפשרות לשחות. סקורחוד אני זוכר כממש בריכה, שהתהילה שלה נבעה מזה שהילדים היו מתרחצים שם. ולסקורחוד לא היה אכפת? לא. לא, זה בריכת השקיה. אני יודע. אז מה? אז בסך הכל היינו משתילים שם גם בתוך המים, אז זה לא... זה כבר לא שאלה... הבריכה שמאחורי הבית קברות של בקביר. כן. בריכה פתוחה, יד היום כאלה. כן, כן. היא בריכת סקורחוד. אז אתה אומר, זה היה הלהיט של ילדי כפר סבא. נכון. לא אומר הלהיט, אבל זה היה מקום הרחצה. זה... איך אני אגיד לך, לא היו בריכות שחייה, אחר כך בנו את גלי השרון וכל מיני זה, כן, אבל לא ידענו דברים אחרים. שם רבה, בנים או גם בנות הגיעו לשם? בנות אני לא זוכר. רק הבנים. רק הבנים, כן. תגיד לי, איזה מורים אתה ככה זוכר מהבית ספר? איך אני אגיד לך? אני זוכר. מי היו המחנכים שלך בבית ספר? היו בת שבע בוקס. איך אתה זוכר אותה? כמורה טובה, מאוד תקיפה. אי אפשר, איך אני אגיד לך? ראתה בהוראה כמובן דבר מאוד חשוב, כן, אבל לא הייתה גמישה לגבי התלמידים, לא היה בינינו איזשהו שיח או איזושהי התרופפות או לא דברים פורמליים. היה לנו זה שגר ברחוב ביאליק, לא זוכר כבר, לא זוכר את המורים. אצל בר סמכה למד? בר סמכה, בדיוק, בר סמכה, כן. הוא גר בביאליק? הוא גר בביאליק, כן. הוא היה מחנך שלך? לא. הוא לא היה. לא היה מחנך שלי, אבל היה מורה שלי. ומה אתה אומר עליו? גאון. מה? גאון. מה הוא לימד? לימד בעיקר תנ"ך, כן, לצוות אני לא יודע דברים אחרים, אבל היה אישיות מאוד חזקה בתחום בית הספר. מהמורים המובילים? מהמורים המובילים. ומי היה מורה לחקלאות שלך? דאום, כן. הידוע בסיפוריו על המערב הפרוע. זהו, זה אני לא יודע, כן, סיפור. זה מה אני זוכר דאום, חנוך דאום, נכון? חנוך דאום. כן, חנוך דאום. מה הייתה החשיבות של תנועת הנוער? תנועת הנוער, איך אני אגיד לך,
נתנה גיבוש חברתי, כן, ובעצם זה עיקר פעולתה היה. ישבנו במעגלים, קדנו ומה שאתה רוצה, אבל לא הייתה איזשהו, לפחות בכפר סבא איזה מין, רק בשכבות הגבוהות, המבוגרים יותר, התחילו ללכת לגרעינים, גרעיני נחל וגרעיני התיישבות אחרים, שזה התחיל להתממש. אבל העובדה שאני הלכתי לגרעין נחל, כן? ואיתי עוד איזה 15-20 איש בכפר סבא. ישי גם הלך. כן, גם ישי הלך, כן, בוודאי. היינו חברים טובים מאוד, ישי ואני. עד היום אנחנו חברים טובים. הייתם חבורה של אנשים שהגיעה, יצא לגרעין. כן. אבל לא עובד, היה תפקיד חברתי חשוב. נכון. תפקיד מגבש. נכון, כן. אתה זוכר, טיולים, יצאתם לטיולים, דברים כאלה. כן, יצאנו לטיולים, לא זוכר בדיוק לאן, אבל בדרך כלל למדנו יפה מאוד לנצל את החופש של תנועת הנוער. איך אני אגיד לך, הליטוף של תנועת הנוער לחניך. ליטוף אתה אומר? ליטוף, כן. אתה זוכר בחיוב את התקופה הזאת? אני זוכר בחיוב, כן. הייתה יריבות בין השומר הצעיר? השומר הצעיר כמעט לא היה פעיל, ואני לא הרגשתי יריבות, אבל אני הרגשתי את כפר סבא בימים שהייתי בגרעין, שכבר התחילו להתמזג מהרצליה ומכפר שמריהו, ממקומות שונים, הרגשתי איך אני אגיד לך, את הדומיננטיות של כפר סבא בתוך המערכת הכללית, של סניפים טובים וחבר'ה טובים, ומין, איך אני אגיד לך, התנהלות אידיאליסטית יפה מאוד. זאת אומרת, מה שאתה אומר לי פה שהסניף של הנוער עובד או התנועה המאוחדת בכפר סבא? לא היה תנועה מאוחדת. אבל הנוער עובד. הוא היה סניף טוב. יחסית במקומות אחרים בארץ. אתה אומר את זה כתוצאה מהמפגש שלכם, היה סניף חזק. נכון, כן. וזה הודות לדמות, לאופי של כפר סבא. נכון. ומה אתה יכול להרחיב פה? אני יכול להרחיב שהיו מדריכים, ההדרכה של תנועת הנוער הייתה טובה מאוד, כן, ואני יכול לומר לך שלמשל אחותי, כן, מתנועת הנוער הפכה להיות מורה, כן, במשך הזמן, כן, וזה כתוצאה מהקשר הזה, אבל אני חושב שתנועת הנוער מאוד השפיעה בזמנו, לא רק בכפר סבא, היה לה מעמד יפה, חינוכי, התיישבותי, לאומי. בכפר סבא זה היה סניף חזק מאוד. אחד הסניפים החזקים, כן. נכון, כן. יחד עם קן בורחוב. כן, נכון, נכון. אחד הסניפים החזקים. נכון. אז זה חלק מהאופי של כפר סבא. נכון. תודה רבה. תודה רבה.